גדלה והתחנכה בירושלים, ביתם של אביבה ויהושע. בגיל 14 כבר כתבה שירים, ובגיל 16 הצטרפה ללהקה אובן. אחרי הצבא היא למדה מוזיקה בבית ספר רימון, והייתה חלק מלהקת בלגן. בשנת 1992 החלה קריירת משחק, והשתתפה בסדרה המצליחה עניין של זמן. בגיל 24 יצא אלבומה הראשון, ומעל ל-20 שנה שהיא מוציאה אלבומים, יוצרת, משחקת ומופיעה. לאחרונה היא גם הוציאה אלבום משותף עם בעלה בשם DNA, ובחודש האחרון היא הוציאה גם סינגל חדש. בקיצור, וואו, היא נשואה לידי ואימא לשני ילדים. ערב טוב, דנה ברגר. זה כאילו תמיד אנחנו מנסים כזה בהיילייטס, כזה לתת קצת בהתחלה, אבל זה לא היה הילייטס, כי זה היה... זה כבר ארוך, זה נהיה ארוך. איזה קטע זה, אה? שלום, זה כיף לראות אותך. איזה כיף שבאת. זה כיף שבאתי. ממש כיף, ממש ממש. בואי נתחיל קצת בהתחלה. זה כזה... כן, בדיוק, כזה. ילדה, פסנתר, בלט, ילדה טובת ירושלים. ממש כזאת, אה? לגמרי. כשהייתי ילדה, כזה עד גיל 15, בלט, צופים, פסנתר, כל החבילה, ילדה טובה, ילדה של אימא, מרצה, תלמידה טובה, חנונית, עד גיל 15. ובגיל 15 מרד? גיל 15 מרד, אבל... by the book, כאילו, מרד כמו בסרטים. עוזב את הצופים, עוזב את הפסנתר, עוזב את הבלט, מתחילה לנגן על גיטרה, מתחילה לכתוב ולהלחין, זה הדבר הכי חשוב שקרה בגיל הזה. מתחילה להטיל ספק, שזה, בזכות זה אולי התחילה הכתיבה. כל הדברים שהיו מובנים מאליהם, מבחינת ללכת בתלם, את הכל אני פורצת, פורקת, בודקת, חוקרת. למה? כי הרגש... אני חושבת שהיה שם המון כעס. היה כעס, היה כעס בדיעבד, כן? חוכמת הבדיעבד. אבל למה כעס? ההורים שלי התגרשו, שהייתי בת חמש. בת חמש, כן. וזו סיבה מספיק טובה, אני חושבת. סיבה מצוינת. את זוכרת כאילו ממש סיטואציה שאבא עוזב את הבית? לא, לא כל כך. לא ממש, היית קטנה. לא כל כך. יש לי איזו סצנה אחת כזאת שרצה לי בראש, אני לא יודעת מה ממנה. הסיפור שאני מספרת לעצמי, את מכירה את זה שזיכרון זה, הרי זיכרון זה אחד הדברים הכי מטעתיים שיש בעולם. אנחנו אף פעם לא יודעים מה מזה, זה הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, או מה מזה באמת קרה. אז יש איזו סצנה כזאת שאני זוכרת כאילו שהם אומרים לי, ואני כאילו בוכה, או משהו כזה. אבל לא שאלת את אמא שלך אם זה היה או לא היה? אני חושבת שהיא זוכרת. נראה לי שכן, לא? לא, אמא שלי לא זוכרת כלום. אז זה קרה בגיל חמש, אבל לקח לך שנים להבשיל עם המרד. את יודעת, בהתחלה אתה ילד, אתה לא כועס, אתה שמח על מה שיש לך, ואתה מקבל את המציאות כפי שהיא. ואבא שלך הוא היה נוכח כאילו בחיים? כן, תמיד נוכח, פעם בשבוע הייתי הולכת לאבא לבקר אותו. זה לא כמו היום שמתגרשים ומיד יש לך חדר בבית של אבא. זה לא כמו היום שמתגרשים וההורים של כולם גרושים. כן. בשנות ה-80 זה היה נכון, רק אני נכון. ועוד איזה ילדה בכל השכבה. נכון. אז, אבל כן, היה, תמיד היה קשר. ואז באמת בגיל ההתבגרות מגיע איזשהו רגע שבו אתה בשל לכעוס או למרוד או להטיל ספק או להגיד מה, שנייה. מה, כעס שמתגרשו או... אני לא יודעת להגיד סתם לך. סתם כאב, בדיוק, זה כואב, אבל כן. אבל כן, כאב, הרבה כן. פעמים מה שמתחבא מתחת לכעס, Okay. זה הכאב, זאת ברור. אומרת, הכעס הוא איזשהו ציפוי שקל יותר לפעול דרכו. נכון. ואני, מה שהציל אותי בחיים ומה שמציל אותי עד היום, זה כתיבה ומוזיקה, זה התרפיה שלי. אז בעצם בגיל הזה התחלתי לדבר את עצמי, התחלתי לכתוב, לקחתי את הגיטרה, התחלתי לכתוב ולהלחין שירים. על מה? על מה כותבים בגיל 15? וואו. אני שונא את החיים! טה-טה-טן. בדיוק, בול. ברור. בעיקר נגד. נגד כל מה שאפשר. נגד אהבה, נגד בני אדם, נגד העולם, נגד המזג אוויר, נגד זיהום אוויר. בעיקר נגד. הייתה לי להקת פאנק, פאנק ניו וייב כזה, קראו לנו אובן. והרגשנו מאוד חכמים ומאוד יוצאי דופן. כמובן שהיינו ממש ילדודס ולא הבנו מהחיים שלנו. אבל אני חושבת שהגיל הזה היה באמת מאוד מאוד משמעותי עבורי, כי מעבר לזה שהתחלתי לכתוב ולשאול שאלות ולבדוק איפה אני בתוך כל החבילה הזאת שקוראים לה לחיות נכון או לעשות כמו שצריך, התחלתי לשמוע מוזיקה ממש טובה. הכרתי אז את פינק פלויד ואת בוב דילן ואת קייט בוש ואת קריס יין והפריטנדרס וכל אבני הבניין של הנפש המוזיקלית שלי.
כאילו עד אז היה יותר קלאסי? עד אז היה יותר אוליביה ניוטון ג'ון ודורן דורן. ואז כזה הורדתי את הפוסטרים שלהם מהקירות. הלכת על האיכות. הלכתי על האיכות ועל הרבה, על מוזיקה, הרבה מחאה, הרבה מוזיקה של מסר. שיש מסר בפנים, כן. אני חושבת שזה ליווה אותי הרבה שנים הרצון או הצורך להוכיח לעצמי, קודם כל לעצמי, ולעולם, שאני לא עוד איזה זמרת חמודה, אלא שאני, יש לי מה להגיד, יש לי מה לצעוק, יש הרבה ביקורת על העולם הזה, והרבה כאב, והרבה כעס, וזה הנחה אותי הרבה שנים, המקום הזה של... הוא עוד קיים, המקום הזה? כן, כן, אבל פחות כצורך להוכיח, ויותר כי באמת יש על מה לכעוס. יש מה להגיד, כן. אבל עוד הרבה לפני שהצלחת כזמרת, הצלחת בסדרה, העניין של זמן. נכון. זה כאילו היה, וואו, מה, את זוכרת את התקופה הזאת? ברור, אבל מה את זוכרת ממנה? בטח. קודם כל היינו ילדים, היינו חבורה של ילדים שהשתחררו מהלהקות הצבאיות, שרון חזיז ואורי גוטליב ואביב גפן ואורי אוכמן ותומר שרון וגלית גיאת. כל המעממים. שי קפון ומשה בן בסט ואני. זה היה באמת נורא נורא כיף. היינו חבר'ה משוחררים טריים כזה מהלהקות והתקבלנו לתוכנית הזאת ו... טלוויזיה חינוכית, קלאוזנר 14, שניצלים במזנון. היינו בעצם 7 שנים בי"ב, כי עשינו י"ב, עשינו צבא, ואז היינו עוד 5 שנים בי"ב. זאת אומרת, זה חבורה של אנשים שלא התבגרה. שנשארו קצת אינפנטילים, כולנו, כי לא התבגרנו, היינו 7 שנים בי"ב. מדהים. ואחר כך עשית, לא מזמן עשיתם, נכון? עוד איזה... זה היה כבר די מזמן. היה, כן? כן, כמה שנים טובות. 2012, כן, הזמן רץ מהר. נכון. עשו מין כזה המשך, כאילו, אותם חבר'ה בני 40, כן? זה לא היה כל כך מוצלח בעיניי, אבל לא נורא. לא נורא. זה היה, עניין של זמן זה מיתולוגי, זה כאילו עד היום עוצרים אותי ברחוב. כן, ברור, זה מיתולוגי. וזה גם לנצח משדרים את זה. כן, זה אין סופי. אין להליב. זה מהמם, כי את לא משתנה. זה נחמד. זה מתאים למה שפוגשים. אבל איך בכלל ממוזיקה, שאת היית באמת בכיוון של מוזיקה, פתאום הגיע משחק וטלוויזיה? אני חושבת שזה תמיד היה במקביל, ומה שקרה קודם, קרה קודם, וזרמתי עם כל מה שקורה. בעצם בימים של עניין של זמן, אחרי הצבא, כבר הייתה לי להקת בלגן. שבוע אחרי שהשתחררתי מלהקת הנחל, להקת בלגן הופיעה הופעת בחורה במועדון הרוקסן המיתולוגי. וואי. תחילת שנות ה-90, העליזות. היית שם, את זוכרת? אז כן, רוקסן, להקת בלגן, אני בסמלה אדומה, פורצת אל העיר הגדולה, וזה קרה ממש במקביל לעניין של זמן. אז הכל קרה בבת אחת, ועם השנים הבנתי, לא חשבתי אם הבנתי, פשוט ידעתי את זה, שמוזיקה זה קודם כל, ומשחק לפעמים, אם משהו מגיע לפתחי, מה שנקרא, ובא בקלות, אז אני זורמת, אבל אף פעם לא הייתי בקטע של לרוץ, ואודישנים, וזה, זה לא, לא, המוזיקה היא הייתה האמנה העיקרית, ומשחק ככה, לפעמים איזה כינוח קטן. כן. וכאילו בתוך כל ההצלחה הזאת וזה, ידעת להגיד שאת רוצה אלבום, שאת רוצה להיות זמרת, שאת רוצה סולו, שאת רוצה כן. את הדבר הזה. זאת אומרת, זה... אני חושבת שזה היה ממש בילט אין. כאילו, אני הקלישאה מהלכת של הילדים האלה, הילדות האלה שעלו על השולחן אצל סבתא, ולקחו מלפפון, ושרו, ו... זה אני, כאילו, ותמיד שרתי בתקסים בבית ספר ובתקסים בצופים, ואז היה את להקת התנחל, וזה היה ברור, זאת אומרת, זה היה מין, זה, לא בחרתי את זה, זה הכי קלישאתי. גם לי היה קשה לדמיין את עצמי בלהקת הנחל. כאילו, אני לא יכולה לדמיין את השירים של להקת הנחל. זה לא היה קל, זה לא היה קל בשבילי. באתי מלהקת פאנק ירושלמית, ואז פתאום, קרנבל, הנחל הקרנבל. זה היה די קשוח. וואו. אבל עשיתי את זה, היה לי חשוב לעשות צבא. כן, לא, זה ברור. זה היה הצבא שלי. ברור, עדיף זה מלכת ידימה. כן. אבל אז בשיא הקריירה שלך, התחתנת, נולדה לך הבת ליה, ואת יודעת, גרם לך כזה שנייה אחת, יש לי פה את הדבר המדהים הזה, ולקחת כזה צעד אליה. אני חושבת שהאימהות בכלל עשתה לי הרבה, טרפה לי את הקלפים. כשליה נולדה, היא חוגגת 18 עוד שנייה, חמסה עליה, וכשהיא נולדה הייתי בת 32,
והייתי באמת אחרי אלבום שלישי עד הקצה, שמאוד מאוד הצליח, וזיכה אותי במעמד אלבום פלטינה, והמון הופעות, ובאמת לקצור את הפירות של הדרך שעשיתי העשור הזה שבין 20 ל-30, התפוצץ שמה עם עד הקצה, ואז בום, שנייה אחר כך הריון ולידה ראשונה, וכן, זה לקח לי זמן, לא הפסקתי אף פעם, קודם לא, כל אבל, אני, כן. אני זוכרת את עצמי, מגיעה עם ליה, עם אימא שלי ועם ליה, ואימא שלי מחזיקה אותה ככה, ואני עולה לבמה ויורדת, כן. אז כאילו, ומיד הוצאתי עוד אלבום, והופעות לא, חופשת לידה הייתה נורא נורא קצרה, אני חושבת היום בדיעבד, אם הייתי יכולה לעשות את זה שוב, הייתי לוקחת לי איזה שנה, אבל הייתי בכזאת היסטריה, ש... לא לפספס. שמשהו יקרה, שאני אפספס, אז כן. לא ידעתי לנוח. כן. טוב, תראי, עד הקצה זה, קודם כל האלבום הזה אני חייבת להגיד לך בפן האישי שלי, ליווה אותי בכל הודו. הייתי שנה במנזר בודיסטי טיבטי, הייתי נזירה בודיסטי טיבטית. באמת? כן. וזה היה, לא הבאתי איתי הרבה דברים לשם, אתה לא מביא איתך דברים תוך מנזר שלכם נזיר. אבל היה, ממש, ממש הגנבתי. סי-די כזה, זה היה, היה מעט מאוד דיסקים שלקחתי, בחרתי אותם מאוד כזה, היה אריק איינשטיין, והיה כל מיני דברים אחרים, וזה כאילו היה זה, וזה היה הבריחה שלי כזה, פתאום לשים את הדיסק, זה אני חושבת באמת אחד האלבומים הכי גאוניים. איזה מרגש, באמת, תודה. באמת, הוא טייל איתי את כל הודו. זה מדהים אותי שאת אומרת שהיית נזירה במנזר בודיסטי, כי כן. אני עכשיו בקורונה, התחלתי ללמוד קצת תורת הנפש בראי הבודיזם, שזה באמת... התחבלתי, למדי זה בראי יהדות, ואני אומרת לך שעשיתי את כל הסיבוב, יש עם זה שם. ימים האהובה, כן, לא זיכרונה לברכה, אז זכיתי ללמוד אצלה. וואי, מדהים, אצלה בחייה. איזה זכות. אז כאילו, הייתי ב-19, אז לא דילגתי על היהדות. לא, אבל הבנת את ה... אני חושבת שיש דברים שנכנסו... לא, הבנת את הזכות שכאילו את... כן. וואי, מדהים. כן. כן, אז אני אומרת, אני לא פוסלת שום תורת נפש, כל עוד היא מדברת את האמת שלי. בקיצור, אז כן, הקורונה הזאת הייתה, התקופה הזאת הייתה הזדמנות לפניות, פניות של זמן שהתפנה, ופניות נפש, ללמוד כל מיני דברים, להעמיק. את חושבת שהאימהות שינתה בך משהו כי יוצרת? בטוח. שפשפה, ריקחה את השפיצים. כן, בטוח שכן. קודם כל, בעשור הראשון, כשהילדים היו קטנים, יש לי שניים שיהיו בריאים, ליה בת 18 וגור אריה בן 12 עוד מעט, שם של דוס, נכון? כן, ממש. אני דנה חיה, נעים מאוד. היי, נעים מאוד דנה חיה, לא ידעתי. דנה חיה, אמא של גור אריה, תכלס הרבנית. בקיצור, אז כשהם היו קטנים, בעשור שהם היו קטנים, היה לי מאוד קשה לכתוב. כי, שוב, לא הפסקתי להקליט אלבומים ולא הפסקתי להופיע, אבל פתאום החור שבבטן של הפצע, שממנו הייתי רגילה ליצור, איזה קטע, הוא וואו. כאילו נרפא. וכשאת בריפוי, אז על מה תכתבי? כי הרגל שלי, הדיפולט שלי, היה לכתוב מתוך הפצע, כן. מתוך הגעגוע, מתוך הכמיהה, מתוך החוסר. וכשהתמלאתי, וואו. תרתי משמע, כשאנחנו בהיריון, אנחנו מלאות, מדהים. כלום לא חסר. ממש. ואז על מה תכתבי? על עוגת בננה שיצאה מהתנור, על הכביסה הנקייה ועל הריח הטוב בבית. כאילו, זה היה עשור מאוד מורכב מבחינתי כיוצרת. לא הצלחת? לא הצלחתי לכתוב. וואי, מדהים. אבל הלחנתי. הלחנתי צרות של אחרים. גדול. הצלחתי להלחין, כי הלחן יש בו משהו שהוא עוקף את השכל. הלחן הוא... כי זה מילים, מילים זה כבר מוחשי. בדיוק, מילים הם פה, והלחן הוא לא יודעת איפה. אין סופי. אז הצלחתי להלחין, אבל לא הצלחתי לכתוב, וחזרתי לכתיבה רק כשהם קצת גדלו, והליבידו חזר לאחוצה, כאילו. טוב, רגע, דן, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו כבר חוזרות, תישארו איתנו. חזרתם אלינו, איתי נמצאת דנה ברגר. ממש ממש לפני הקורונה הוצאתם אלבום משותף, את ובעלך עדי, איך זה בעצם עובד כל השיתוף המוזיקלי הזה? אז בעלי שיחיה, שונאת את המילה הזאת, מילה בעייתית בעיניי. בעלי? כן. אז האיש שלך... אוהבת את הבחור, רק כן, לא, כן. לא אוהבת את המילה. האיש שלך, מה שאתה רוצה. האיש שלי, כן, האיש שלי. כבר 21 שנה, בלי עין רע,
ביחד, ותמיד ניגענו ביחד. עדי הוא מעצב תאורה במקצוע רשמי, ככה הכרנו. עיצב תאורה? בהופעות של עד הקצה, הביאו לי תאורן סוף סוף, אמרו לי, הנה יש הצלחה, מגיע לך תאורן. ואז הוא הדליק עליי פנס, ומאז אנחנו יחד. אז במקצוע רשמי זה מה שהוא עושה, אבל בנשמתו ובזמנו הפנוי הוא עושה מוזיקה, הוא מוזיקאי אלקטרוני. הוא עושה מוזיקה מאוד מיוחדת אלקטרונית, ואנחנו עושים מוזיקה ביחד באולפן הביתי שלנו מאז ומתמיד. אני שרה על האלקטרוניקה שלו, ומג'מג'מת, וכותבת ומלחינה, אבל אף פעם לא היינו בשלים להוציא את זה. ובמרץ 2020, ככה, לכבוד הקורונה, אמרנו יאללה. הוצאנו אלבום. הוצאנו את האלבום הראשון שלנו. אז מה, כל התוכניות התבטלו? הכל התבטל. את האלבום הוצאנו, כי החלטנו שזה לא קשור. לא בריא קרמטית להשאיר אותו בפנים. אז אפשר למצוא אותו בכל הפלטפורמות DNA Home Base, ככה קוראים לנו, DNA, גם כי DNA זה הסליל המשפחתי, וגם כי דנה ועדי. זה מה שחשבתי. ו-Home Base, כי הקלטנו את כל האלבום בבית, עם פיג'אמה. הכי כיף. אז אפשר למצוא את זה בספוטיפיי וכן הלאה, ויש שם אחלה דברים. איך משלבים? אלבום שאני מאוד גאה בו. כן. אבל ההופעה החגיגית שתוכננה להיכל התרבות, וכלי מיתר והווידאו ארט, הכל התבטל, ונדחה לספטמבר, ואז נדחה שוב, ולא קרה עדיין. זה בסדר. דברים יקרו בזמן שלהם. זה בטוח. ואיך זה לשלב את הזוגיות ואת העבודה ביחד? משהו שעובד לכם טוב? אנחנו רגילים לזה, כי הוא איתי בהופעות. הוא מגיע. עושה לי את התאורה, אז אנחנו רגילים לעבוד ביחד, אבל לעשות מוזיקה ביחד זה שונה. כן. אז יש לזה את היתרונות של זה ואת הרגעים המקסימים של זה, שיש טרק חדש פתאום והוא מתנגן בחלל הבית, כי האולפן הוא בתוך הבית, ואני כזה מכינה קציצות, ופתאום שומעת זה, ויש מנגינה, ואני רצה למטה לאולפן, ומקליטים את המנגינה, וזה מקסים. מדהים. יש בזה גם משהו מאוד תרפויטי, כי הרבה פעמים כשאנחנו עוברים תקופות קשות, ובכל זוגיות יש ups and downs, אז אנחנו מנתבים את זה, מתעלים את זה ליצירה, וזה מרפא. ומצד שני, לפעמים זה קשה, כי לא אם לא מסכימים על משהו, נגיד, אז תקועים באותו בית, אי אפשר כאילו, טוב, תלך מפה עכשיו. נתפגש עוד יומיים כן. ונראה מה עושים. כן, וואו. כן, אז יש את הרגעים הקשים, אבל בגדול זה מהמם. ואיך עוברים את הקורונה, שני אמנים יוצרים בבית אחד עם שני ילדים? למרות שאני ראיתי באיזה תוכנית שצילמת אצלך בבית, ראיתי את הנוף מהבית שלך, אז באמת, בואי מה שנקרא. כן. קשה לך לא היה. כן. אם כבר להיות בסגר? אם כבר בסגר, אז בערי ירושלים. וואו! כן, יש לנו באמת נוף מהמם, ממש הבריאה מול העיניים. זה מדהים. עם שקיעות מדהימות, וזה נותן המון כוח. אני בכלל מצאתי המון המון כוח בטבע. בתקופה הקשה הזאת של תחילת הקורונה, זה היה אביב אז, את זוכרת? בטח. והטבע היה בשיא עוצמתו, וזה נתן המון המון כוח. למדתי לקבל כוח מדברים שפעם לא הייתי אפילו רואה אותם. אז הקורונה היא תקופה מאוד מורכבת עבור איך כולנו. איך מסתדרת מבחינה כלכלית? מבחינה כלכלית בהתחלה מאוד מאוד נבהלנו, כי באמת שנינו עצמאים, שנינו אומנים, התחום שלנו פשוט נעצר, פשוט התפייד. זה היה שבועיים מטורפים שקיבלנו מיילים, עוד ביטולים, ועוד ביטולים, ועוד ביטולים, ועוד ביטולים, ועשרות אלפי שקלים שפשוט בוטלו. ומאוד מאוד נבהלנו בהתחלה. הייתה תקופה קשה, החודשיים הראשונים. ואחר כך לאט, לאט, לאט למדנו איך לשרוד את זה. קודם כל עשינו המון לייבים, עשיתי המון הופעות לייב מהבית, גם מה שאת ראית, וגם עוד כל מיני. זו הייתה תקופה של לייב לפייסבוקים, אבל זה לא פירמה. וואלה וגלגלץ והזאפה, והייתה תמיכה גם של העירייה במרכז עינה, והיו כל מיני כאלה. אני מלמדת כתיבה כבר 13 שנה, אז הסדנאות שלי עברו לזום, כמו החיים של כולנו שעברו לזום. דווקא זה היה קצת נחמד, אני חייבת להגיד. כן, היה לזה קטע. אני אהבתי את ההופעות בזום, אהבתי. היה לזה קטע. אז גם סדנאות כתיבה עברו לזום, ולאט לאט הצלחנו לשרוד ולראות שאנחנו לא, אנחנו בסדר, אנחנו שורדים את זה, יש אלטרנטיבות כזה, ואז לאט לאט כשנרגענו מהבעלה הראשונה, וכזה האגרופים הקמוצים ככה נפתחו שנייה, כמו הפרחים של האביב, אז הבנו שיש גם המון מה ללמוד מהתקופה הזאת. התקופה הזאת לימדה אותנו שיעורים באמת, קודם כל שיעור בצניעות,
והופעות חצר שהתחילו ככה בין הסגרים, הופעות חצר ל-20-30 איש לבד עם הגיטרה, בלי טיפת אגו. מדהים. בחיבור בלתי אמצעי ומחבק בימים שאסור להתחבק בהם. כן. עם הקהל שלך שהכי מת עלייך ועושה איתך את כל הדרך, ומזמין אותך עכשיו אליו הביתה, באמת, יש לי צמרמורות כשאני מדברת על זה, זה היה אחד הסיבובים הכי מרגשים של החיים שלי, והיו לי סיבובים מרגשים. כן. אז היה את זה, שזה היה גם תרופה לנפש, כי פתאום בלי הופעות אפשר להשתגע, וגם תרופה לחשבון הבנק, זה היה ממש. פשוט מהמם. ולאט לאט הבנו ששיעור בצניעות, ושיעור בלהכיל חוסר ודאות, ושיעור במשפחה, ובלהיות ביחד, כי אין בית ספר וכולם בבית, וקרו המון דברים מדהימים. בוא נגיד ככה, למי שבא לסיבוב הזה, בגלגול הזה כדי ללמוד, זה היה חצת למד יום. המון בתקופה נכון, הזאת. נכון, לא נראה לי שהוא נגמר, אבל כן. לומד המון. עדיין נכון. אנחנו ממש בתוך זה. ומה החיבור שלך עם תהילים? אני מכוונת למה שהיה עם נועה, שאני באמת ראיתי זה, עם נועה ירון. וואו, שירה זה שירה, לא? אני אוהבת שירים, ותהילים זה שירה. פנינים של שירים. ממש. אז זה החיבור שלי. והתוכנית עם נועה, השיתוף הזה עם נועה, היה לי כיף גדול, גדול, גדול. אני חושבת שאחד הדברים שהכי מעניינים אותי זה גשר, רגש, גשר, חיבור בין כתבים באוכלוסייה, בין כתבים בתוכנו אנו, והתוכנית עם נועה היא ממש, זאת אומרת, לקחת אותי ולקחת את נועה ולשים אותנו ביחד, ולדבר על על החיים ועל מה חשוב באמת. זה לא רחוק. פשוט כיף לא גדול. זה לא כזה רחוק, בואי. כן, כביכול, זה כביכול רחוק. כן. אני מלמדת בבית ספר מזמור, כן. שזה המקביל של רימון רק של הדתיים. כן. וזה גם, אני כל כך אוהבת את המקום הזה, כי הוא גשר. כי יש שם תלמידים, בהכללה אני אומרת, כן, דתיים ימניים, ומורים חילונים שמאלניים. אז יש איזה מטרה, שהיא עילאית בעיניי, לגשר ולעשות את זה דרך מוזיקה שיודעת כל כך טוב לחבר בין אנשים, באמת זכות גדולה. מדהים. כן. באמת, זה מדהים ללמד שם. אז איך, מה הרגש שלך עם אמונה? איפה זה תופס אותך? במה אני מאמינה, את שואלת? לא, שאלתי איך את עם אמונה. מה את מאמינה? זה כבר עכשיו מה לשים את זה בהגדרה. כן, בדיוק. באינסוף, מה זאת אומרת? בדיוק. בטבע, בבריאה, לא בהגדרה. לא בהגדרה, אצלך בלב. אני חושבת שאמונה, אחד הדברים היפים בה, זה השורש עצמו. האלף, מם, נון הזה, שזה גם אמן וגם אומנות וגם אמון. כל הדברים האלה ביחד, זה הדברים שהכי חשובים לי בעולם. כן, זה הכל מתחבר ביחד. כן. טוב, זה זכות, זה כל האומנים שהם עושים מוזיקה, זה מקום מאוד גבוה. וגם אם. אם, גם. בתוך, שזה גם להטיל ספק הזה שהוא מאוד חשוב עבורי. כן. את מטילה הרבה ספק בדברים? את כאילו בודקת? את יודעת, היום פחות, כי יש משהו להיות חלק ממשפחה וחלק מקהילה ו... אז בסדר, אבל עדיין כן, אני חושבת שבפרויקט האחרון שלי ושל עדי, של האיש שלי ו-DNA שלנו, יש שם שיר מחאה אחד שנקרא וואלה יופי, ששרנו אותו באינספור הפגנות השנה, והוא בהחלט מטיל ספק. צריך להטיל ספק, כן. טוב, אז מכירים אותך שערה, מכירים אותך כותבת, יוצרת, משחקת. איך את בבית, בדברים הפשוטים, במטבח, בבישולים, איך את ביומיומיות? בדנה. הכי אימא, והכי בית, והכי אוהבת, והכי מבשלת. כן? אני זוכרת את זה שהילדים היו קטנים, אז היו כל מיני אמהות כאלה שהיו מגיעות אליי הביתה לפליידייטס, לשחק עם הילדים, ואני כזה, את יודעת, פותחת את הדלת עם טרנינג וריח שיש ניצלים בבית, וכזה, מה? כאילו, איפה הכוכבת רוק הזאת? ואני אומרת, כאילו, מה ציפית שאני אפתח לך את הדלת בבגדי אור ושחור בעיניים? אני אמא שלי הבגור, אני... אז כאילו, אני מאוד אוהבת, מאוד אוהבת להיות בבית. בכלל, משפחה בשבילי וכל מה שקשור במשפחה זה תיקון. טוב, התחתן שלוש פעמים, זה באמת עשית שם תיקון. נכון, אבל משפחה עשיתי רק עם גבר אחד, והוא האבא של הילדים שלי. בינתיים, תודה לאל, אנחנו יחד עובדים בזה. משפחה זה לא דבר מובן מאליו. בגלל זה אמרתי שמשפחה בשבילי זה תיקון, כי אני חושבת לכל ילדי הספק, כל הילדים שההורים שלהם התגרשו, משפחה בשבילם, כשהם גדלים ויש להם את האפשרות לתקן,
זה לא מובן מאליו. לא, לא, כי מאוד קל ליפול הכי גדולות. מה שלמדנו מהבית. כן, וגם בכלל, אני חושבת שדווקא אלה שההורים שלהם גרושים, הם יותר נזרים ויותר שמים לב ויותר זוכרים שמשפחה זה לא דבר שהוא מובן מאליו. נכון, מסכימה איתך ממש. אז אני שם, ואני מאוד אוהבת את העבודה הזאת של להיות אשת איש ואימא של ילדים. איזה ילדים הם? מה? מוזיקה? זה יצירה גם? כן, כן, היא במגמת תיאטרון, בבית ספר לאומנויות בירושלים, והוא מתופף, הוא עכשיו ככה מנסה להתקבל לתיכון לאקדמיה או לבית ספר לאומנויות, הוא מסיים כיתביו. מדהים. חמסה עליהם, הם באמת ילדים טובים ומתוקים, ואת יודעת, יכול להיות שבסוף הם יהיו מה שהם ירצו להיות. אנשי הייטק, אבל מה שהם רוצים, הם מקבלים תמיכה מלאה בבית. אני בטוחה. באמת מה שהם רוצים. מאמן. טוב, אז לפני חודש יצא לך סינגל חדש, עד הבוקר הבא. יש לך סדנאות כתיבה שאתם מעבירה ומלמדת, יש פועלך וממשיך, ומה החלום הבא? וואו, החלום הבא. קודם כל אני תמיד אומרת החלום הוא פשוט להמשיך את מה שקורה, כי קורים דברים טובים כל הזמן ויש הרבה הודעה, ורק להמשיך ולהיות בריאים. אבל אם צריך לבחור איזה חלום, אז אני חושבת שמופע עם כלי מיתר, מופע עם תזמורת, מאוד מדליק אותי לעשות כזה דבר כבר הרבה שנים, וזה שם, זה יקרה מתי. זה יקרה, טוב, אנחנו נחכה לשמוע. כן, כן, זה יקרה. מהמם, תודה דנה, תודה רבה שבאת, אוהבת אותך ממש. גם אני אותך. תודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.